שלום, היום תחת המחלקה שלנו של הגירה לארצות הברית, אנחנו בעצם דנים בנושא של ויזת סטודנט. והשאלה שנשאלנו היא, לכמה זמן ניתן את הויזה? אז התשובה היא שהויזה יכולה לניתן עד שנה, אבל זה לא חזות הכל, כי בעצם לא ניתן יהיה להיכנס בפועל לארצות הברית לפני 30 יום לפני תחילת הלימודים. ו-60 ימים לאחר סיום הלימודים תצטרכו לצאת מארצות הברית ממילא, ואם הלימודים שלכם מסתיימים מכל סיבה, תצטרכו לצאת מארצות הברית. אני מקווה שהמידע הזה היה מועיל, ואם יש לכם שאלות נוספות בנושא, אל תהססו לפנות אלינו.